כרגע, אם זה היתרון הזה, כי האורכות קורן... צ'ק! נבוש, כי היה סלחה פריטן, ופיר עשה את המן. נה, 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 ניקוי מנה ראש פרמאגל פרקאפ, רפו צ'אץ נסי. מי היה כאתה קוי בפוסטה יוחד נשינה? עוד שדרשים צינה רובו. מני, יפה קובידה וסבטי ובאני סובי. נאנו, פאי פריקלינים נביר ליגו.
Wo, Kapitän? In der ersten Dachraum? Gut. Hier meine Schädenstellung. Thank you.
Chimus. Davon der wird Kinder von Claudia nach. Bitte, sag keine Wilomaski-Stäbchen. Ciao,
Juli.